שלום לכם, וברוכים הבאים ללייק, פרגנו בלייק. כן, אז היום נקבל אורחת מיוחדת ואורח מיוחד שכרגע נמצא איתי, wanted to פוקסי ושותפתו. קדימה, קבלו אותה. בואי לכאן. שלום שואלית, ובואו נשאל את השותף שלך איך הוא חושב שאת נראית היום. בואו נראה. וואו, מדהים, זה פשוט ריגש אותי. זה פשוט ריגש אותי עד פשוט ריגש אותי. זה היה פשוט מדהים. כן, זה פשוט ככה. Communicate by more. How would you speak to that? What does the frog say? וואו, זה פשוט ריגש אותי עד עמקי נשמתי. רגע. מה את אומרת? אני חושבת שזה מדהים. ואת חושבת אולי שאת רוצה לשיר? תראי לחשוב על זה. כן! טוב, בואי נראה אותך שרה. וואו, ריגשת אותי, פשוט ריגשת אותי. אם חברתי הייתה רואה את זה, היא פשוט הייתה מתרגשת. אוקיי, אז אפשר גם לשיר משהו? Moi, c'est bien, moi.